ב-1917, האנגלים נלחמו נגד הטורקים והגרמנים ששלטו בארץ ישראל. שחזור כיבוש באר שבע על ידי פרשי אוסטרליה נעשה באוקטובר 2007, כלומר 90 שנה אחרי. בשחזור השתתפו פרשי אוסטרליה, שהם נכדיהם של אותם הלוחמים שכבשו את באר שבע לפני 90 שנה על מדיהם ונשקם. הסוסים הם של היום. המשתתפים בשחזור שילמו כסף רב בשביל להשתתף בשחזור, והם חברי מועדונים של גדודים שהשתתפו במלחמת העולם הראשונה. מסדר הבוקר לפני ארוחת בוקר. לאחר מכן מסדר יציאה להליכה לקראת הקרב. כל דבר מסדר. עקיפת הסוסים ביציאה למסדר לפני קרב היה תהליך ארוך ומייגע, מכיוון שהיו צריכים לבדוק אם לכולם יש מים, אם לכולם יש נשק וכדורים, אם כולם בריאים, ואפילו עם הסוסים החולים ושטועים, כי הם היו חלק משדה הקרב. היציאה לקרב נעשית כמו במסדר, שורות שורות עם דגלים, ככה עד שפוגשים אויב. לעתים קרובות נעשה הכיבוש ללא מלחמה בכלל, ולכן הם עשו מצעדי ניצחון, כמו במקרה של בירה סלוץ' שהיא פרגולדה, לא היה קרב בכלל, הם רק עברו, אבל מכיוון שהיה שם מים כבשו את המקום ועשו חנייה שם. המשך המסע שלהם לכיבוש באר שבע מתאפיין אפילו באוקטובר בחום רב. הקפדה על שתייה להם ולסוסים היה חלק החשוב ביותר להליכה במדבר. מי כמונו, החבר'ה שגרים בערבה, יודעים זאת. מלבד התקלויות פה ושם, ההתקדמות הייתה מהירה. לא צריך לשכוח שמדי פעם היו גם התקפות אוויריות של הגרמנים, שהיו יחד עם הטורקים במלחמת העולם הראשונה. השחזור של כיבוש באר שבע נעשה רק מהצד האוסטרלי, מכיוון שלא היה לנו ביום אויב על ידי צה"ל, והוא אותנטי לזמנים ההם. עד הניצחון לאחר כיבוש באר שבע נעשה בחוצות באר שבע, שמסביב מריעים תלמידי בית הספר ותושבי באר שבע. ותם לו מסע הכיבוש של באר שבע לאחר 90 שנה.